Thank you very much for the compliments to my better half, and I'm always delighted to hear those. Thank you to our President for such courageous and important words that will no doubt keep us very busy for the coming years. ידידי ראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, חברתי חברת הכנסת זהבה גלאון, יושב ראש הכנס, פרופסור אלכס מינץ, חברות וחברי כנסת, קהל נכבד. בסוף השבוע ציינו 48 שנים למלחמת ששת הימים. בעוד שנתיים נחגוג יובל, חצי מאה לגדול שבניצחונות הצבא היהודי בעת החדשה. מאז שבנו לארצנו וחידשנו עצמאותנו במדינתנו לאחר 2,000 שנה. רק שעם הגדול שבניצחונות עוד לא החלטנו מה לעשות. עוד מעט מסתיים לו יובל של ניסיונות חלקיים וניסיונות אמיצים, של כישלונות מרים ושל שנים רבות מדי, אותן בזבזנו בשב ואל תעשה, ופרטנר עקשן ומר שהגיב לניסיונותינו הכנים לשלום בדם ואש ותימרות עשן ודחה את ידינו המושטת לשלום בטרור. רק שכל זאת לא משנה את המציאות. בהתקרבנו לשנת היובל אנחנו בפתחה של הסכנה הגדולה ביותר המאיימת על המשך קיומו של הבית הלאומי של העם היהודי, מדינה ערבית יהודית בין הירדן והים. שבנו לכאן לאחר 2,000 שנות גלות, כי זו זכותנו הטבעית להיות ככל עם ועם העומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. והנה, בין הירדן והים ישנם כיום 6.1 מיליון ערבים ו-6.5 מיליון יהודים. תוך כעשור יהיו הערבים בין הירדן לים לרוב, 52% ערבים ו-48% יהודים, מיעוט יהודי בארץ ישראל. חלום הדורות הופך לאסון הדורות. במשמרת שלנו, מנהיגי ישראל, קמה לה מדינה ערבית נוספת בין הירדן לים עם מיעוט יהודי בתוכו. במו ידינו אנחנו מאבדים את עצמאותנו לדעת. הבית הלאומי של העם היהודי יהפך לבית הלאומי של העם הפלסטיני, ואנחנו, ששבנו למולדתנו ההיסטורית, עלולים להפוך למיעוט במדינתנו שלנו, מיעוט שיצטרך להיאבק על חירותו ועל זכויותיו בדיוק כמו באלפי שנות גלות. שוב לא יהיה העם היהודי ככל עם ועם העומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. נהיה לראשונה מאז 1948 מיעוט של יהודים ברוב ערבי גדול. אין לי שום ציפיות מממשלת נתניהו, בנט החדשה, שתעשה מעשה כדי לשנות זאת. להפך, 20 מתוך 30 חברות וחברי הכנסת של הליכוד מתנגדים למדינה פלסטינית. מעטים ביניהם תומכים במדינה פלסטינית. סגנית שר החוץ מהליכוד, מנהיגי הבית היהודי מצהירים בפה מלא על רצונם לאמץ את האידיאולוגיה של השמאל הקיצוני, כלומר להאיץ את התהליך שבו נהפוך למדינה ערבית יהודית, לספח את השטחים ולתת אזרחות ישראלית מלאה למיליוני פלסטינים. והסיסמה שלהם, מדינה יהודית על כל השטח, מצלצלת טוב, מצלצלת סקסי, אבל היא שקרית ומוליכת שולל. בסיסמה הזו הם מרמים את עצמם ואת עם ישראל, כי על כל השטח יושבים כאמור למעלה משישה מיליון פלסטינים. אז מה נעשה איתם? הם יתעדו באוויר? אני רוצה להיפרד מהפלסטינאים. אני רוצה לשמור על מדינה יהודית עם רוב יהודי. אני לא רוצה 61 חברי כנסת פלסטינים בכנסת ישראל. אני לא רוצה ראש ממשלה פלסטיני במדינת ישראל.
אני לא רוצה שיחליפו לי את הדגל ואת ההמנון. אני לא רוצה שיחליפו את השם של המדינה שלי לישראסטין. אני רוצה לשמור על מדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי. נתניהו יכול לצעוק עד מחר שאין פרטנר, שהפלסטינים לא משתפים פעולה, אבל הקמת מדינה נפרדת לפלסטינים היא האינטרס שלנו. האינטרס הקיומי הקריטי של מדינת היהודים. וכל מנהיג שאפשר לקרוא לו מנהיג היה נוקט בכל יוזמה אפשרית לקדם הקמת מדינה פלסטינית כדי שהם לא יהיו כאן, כדי שיהיו מעבר לגבול ומעבר לגדר. נכבדיי, לפני 48 שנים בדיוק עמדו צבאות ערב כולם על פתח שעריה של מדינת ישראל הצעירה. רמטכ"ל אותה מלחמת הגנה, ראש הממשלה ושר הביטחון לשעבר יצחק רבין זכרו לברכה, אמר לימים, בבכיינות ומסכנות לא בונים מנהיגות. רבין אמר גם, ואני מצטט, לעשות שלום כאילו אין טרור ולהילחם בטרור כאילו אין שלום. ממשלת ישראל הנוכחית לא עושה לא את זה ולא את זה. כמה מטרידה וכמה כואבת וכמה צודקת אמירתו מול מציאות בה ממשלת ישראל מציעה אפס מעשים, אפס תוכניות אמיתיות לשמירה על עתיד ישראל ואפס הצלחות בזירה הבינלאומית. השבוע התקשרתי לברך ולהביע הוקרה והערצה לגדי ירקוני, איש מופלא שאיבד את שתי רגליו בסבב הלחימה האחרון בעזה. אחרי שיקום ארוך ומסובך ניצח גדי בבחירות לרשות המועצה האזורית אשכול בעוטף עזה. לא ידעתי שכמה שעות לאחר שיחתנו גדי כבר יצטרך לעמוד בתוך חמל המועצה ולנהל אירוע ביטחוני של ירי על יישוביה. שש שנים ברצף אתה ראש הממשלה מר נתניהו, ולתושבי שדרות, נירים, נתיב העשרה, אשקלון וכפר עזה אין תשובה. הם לא יודעים מתי תבוא ההסלמה הבאה. הם לא סומכים עליך שבהנהגתך ישראל תפעיל את כל הכוח הצבאי והשכל הדרוש כדי לפגוע באויביה פגיעה כואבת, אנושה ומרתיעה, ולא סומכים עליך שתצליח לגייס את כל העולם למאבק נחוש מול החמאס. רק אמש ספגו יישובינו ירי נוסף, והטפטוף הנורא מהעבר הופך שוב למציאות חיינו, למציאות חייהם. עם המצב בעזה יש להתמודד בשלושה מימדים. הראשון, הגנה על יישובי העוטף והדרום כולו, בכל הכלים העומדים לרשותנו. השני, תגובה נחרצת, בלתי מתפשרת, שתיצור הרתעה ופחד ממתקפה חוזרת. והשלישי, יוזמה אזורית ומדינית, שתאגד את הכוחות המתונים ותוביל לפירוז עזה ולשיקומה, ולהכנסת הרשות הפלסטינית להיות גורם חזק ומשפיע ברצועה, כדי ליצור בידול בין אזרחי עזה לבין החמאס בתהליך ארוך טווח, ולייצר מנגנון לרגיעה ארוכת טווח. לו הייתי משרת היום כראש הממשלה, הייתי בראש ובראשונה מחדש מיד את האינטימיות ביחסים שידענו שנים עם הבית הלבן. זו פעם ראשונה מזה שנים ארוכות שראש ממשלת ישראל לא פותח את כהונתו בביקור חם בבית הלבן בפגישה עם נשיא ארצות הברית. זו פעם ראשונה מזה שנים שנשיא ארצות הברית מדבר על אזרחי ישראל מעל ראשו של ראש הממשלה בשידור טלוויזיה בערוץ 2. לא הייתי משרת היום כראש הממשלה, הייתי חותר לכינון ברית אזורית עם שכנותינו המתונות, שכאמור תאפשר הפרדה מן הפלסטינים. לא הייתי משרת היום כראש ממשלת ישראל, הייתי קובע את בקעת הירדן כגבולה הביטחוני המזרחי של ישראל. לא הייתי משרת היום כראש
ראש ממשלת ישראל, הייתי חותר כל יום להרחיב את מעגל ההסדרים המדיניים והשלום, שיגביר את היציבות באזור ואת היכולת של כל הגורמים האחראים לפעול ביחד, ביטחונית ומדינית, כדי לבלום ולחסל את מתקפת הדמים הרצחנית של הקנאים הפונדמנטליסטים, המרוצצים גולגלות, אונסים נשים ומשספים גרונות, מתקפה מאיימת למוטט את המזרח התיכון כולו. הייתי מכנס ועידה אזורית של המדינות המתונות באזור, ומתחיל להניע את האזור לתקווה חדשה. לו הייתי משרת היום כראש הממשלה, הייתי בונה שורת צעדים בונה אמון בינינו לבין הפלסטינים. מפסיק ומיד את הבנייה מחוץ לגושי ההתיישבות, אותם אזורים שכל אזרח ישראלי הגון יודע שבביטחון ישראל לא יושג אם נמשיך לשבת שם. הייתי מתחיל בהנעת מהלך בינלאומי לשיקום עזה. בלעדי מהלך כזה, מהלך חיוני לביטחון ישראל, ישנה סכנה שכבר בקיץ הקרוב נמצא את עצמנו שוב במערכה נוספת מול החמאס בעזה. לא הייתי משרת היום כראש ממשלת ישראל, הייתי כבר מזמן קובע אסטרטגיה נבונה ומרוכזת ומתואמת למאבק בתופעות החרם וה-BDS. בנושא הזה אני ועמיתי נאבקים במישרין בתופעות של שנאת ישראל בעולם כולו מזה שנים וגם כעת. וכמובן שאני מתייצב לצידה של הממשלה במאבק הצודק הזה. אבל לשם כך חשוב לומר בפני הפורום הזה כמה דברים. ראשית, ראש הממשלה נתניהו נכשל בגיבוש אסטרטגיה כוללת ומתואמת למאבק הזה. החרם מחלחל בכל מיני פינות של חיינו, באקדמיה, במדע, בתרבות ובספורט, בפוליטיקה וגם כמובן בכלכלה ובעסקים. אני ראיתי כאן פרויקט מדהים של המרכז הבינתחומי של הסטודנטים העוסק במאבק בחרם ברשתות החברתיות. טוב שמנכ"ל אורנג' העולמית נכנס למגננה. אבל את הבעיה הכוללת, את המחלה הזו, זה כמובן לא יפתור. חשוב שנבין שמדובר באינטיפאדה חדשה, טרור מסוג חדש, שבעיקרו הרסמנט, התקפות בלתי פוסקות של שונאי ישראל על כל מי שקשור אליה. שנים אני עוסק בכך, ובקרוב הופיע בפני סטודנטים בקמפוסים יוקרתיים בבריטניה. ומניסיוני אני אומר, כי לא מעט פעמים נתקלתי באופן אישי בחתירה מזעזעת וחמורה תחת צדקת קיומה של מדינת ישראל, באמצעות שטיפת מוח המגיעה לדור הצעיר וכן למקבלי ההחלטות, מעצבי דעת הקהל והתקשורת במדינות רבות בעולם שלא מסוגלים לעשות את ההפרדה ואת ההבחנה בין מחלוקת פוליטית בנושא זה או אחר לבין שנאת ישראל ודגל לגיטימציה לעצם קיומה. נתניהו וממשלותיו לא גיבשו אסטרטגיה כוללת, אפילו לא הגדירו מהן הפונקציות שתרכזנה את המאבק ומהי ההגדרה המדויקת של דה-לגיטימציה. ולכן על ממשלת ישראל להקים לאלתר לשכת קשר מקצועית שתספק מטריה מלאה לכל ארגון או יחיד הנתקל בתופעה. הרי בסופו של דבר מדובר בניסיון לחנוק אותנו משפטית, כלכלית וציבורית. והעיקר, לו הייתי ראש הממשלה, הייתי נוקט בשני כלים שהם העיקריים להצלחה במאבק הזה. הראשון, חזרה למערכת יחסים קרובה וחמה עם הממשל האמריקאי באמון מלא שהיא היסוד והבסיס להצלחת המאבק. והשני, יוזמה מדינית אמיצה, משנת מצב, כזו הנותנת לידידינו בעולם כלים להתמודדות מול התביעות לחרם, כזו שמציבה את ישראל בצד הנכון של המפה. לא ויתורים לשם ויתורים, אלא שורה של מהלכים בוני אמון, מגבשי בריתות אזוריות, מחברי מדינות מתונות באזור, לחזית אחת הסותמת את פיות מסתינינו מקטרגינו בעולם ומייבשת את התמיכה הבינלאומית ב-BDS.
לצערי, נתניהו לא מסוגל לשתי אלה. לו הייתי משרת כראש הממשלה, הייתי עושה מאמץ עילאי לגבש עם ארצות הברית והחבילה ביטחונית חזקה ומשמעותית כחלק מהתהליך המתגבש של הסכם הגרעין עם איראן. מדהים בעיניי ונפלא מבינתי, מדוע לא יזמת מר נתניהו עד כה שום דיאלוג כזה? עוד מעט וייתכן שיחתם הסכם בין המעצמות לאיראן, ולמה אתה מחכה? מדינות המפרץ החוששות מאיראן לא פחות מישראל כבר נועדו בקמפ דיוויד עם נשיא ארצות הברית וממשלו והגישו סל בקשות בעל היבטים ביטחוניים מרחיקי לכת. ואיפה ישראל? איפה הדרג המדיני? חוץ מלהשמיע ביקורת על ההסכם, ויש ביקורת, לא הצגנו את הטעון שיפור ולא ביקשנו למלא את החסר שהוא חיוני כל כך לביטחון ישראל. תאר לך, מר נתניהו, שההסכם יושלם ויאושר. האם אז מצבנו האסטרטגי יהיה טוב יותר בבואנו לבת בריתנו בבקשות שונות? שואלים אותי שוב ושוב, מכובדיי, אז למה אתה לא מצטרף לממשלה ולמה אתה לא מושיט יד? ואני יודע, למה אתן יד ובעבור מה את פוס כיסא בממשלה? אינני סבור ששרידות פוליטית שלי או של ראש הממשלה היא תכלית קיומנו כמנהיגים בישראל. אמרתי כבר ביום השבעת הממשלה לידידי שר האוצר משה כחלון, כי בממשלה הזו בה הוא יושב, הוא לא יוכל לחולל שום שינוי, לא ביצירת תחרות במשק הגז, לא במאבק ביוקר המחיה ובדיור, לא ברפורמה הכל נחוצה בבנקאות. משה כחלון הבין זאת בימים האחרונים. אני מקווה שכבר בשבועות הקרובים יעשה מעשה ויאפשר לקיים את השינוי שהבטיח. אני אומר לכם ואומר לידידי משה כחלון, ניתן להקים ממשלת תקווה חדשה לישראל, ממשלה שדואגת לעתיד עמה ולא לשרידות חבריה וכיסאם, ממשלה של מחר ולא של יום האתמול, ממשלה שמשנה את עתיד ישראל מן היסוד. לא הייתי משרת כראש ממשלת ישראל, הייתי מוביל ממשלה שעובדת כל יום למען ביטחון ישראל, במעשים ולא בדיבורים. הייתי מקיים ממשלה שמחוללת רווחה לאזרחיה, שמבצרת את הדמוקרטיה והשוויון, שדואגת לכך שיהיה כאן רוב יהודי לדורות. ממשלה שמבינה שאנחנו חייבים להיפרד מן הפלסטינאים ולא לנסות להפריד אותם בקווי אוטובוסים. ממשלה שמנסה כל יום, כל שעה, להבטיח את קיומה של מדינת העם היהודי בגבולות בטוחים ומוכרים, תוך שמירה על זכויות אזרחיה ושמירה על ביטחונה, תוך חתירה לשלום עם שכנינו ועם האזור כולו. רבותיי, ההמנון הלאומי שלנו הוא התקווה ולא הפחד. בואו ניצור ביחד את התקווה הזו. תודה רבה לכם.